שלום לכולם. רציתי להציג לכם שתי דוגמאות שהכנתי ללקוחה שלי שרוצה לעשות קיר בחדר אמבטיה באפקט, לעצר אותו באפקט תמונה מראה סימטרי. אוקיי? אבל זאת לא הסיבה שאני עכשיו מצלם. הסיבה שכל מי שעוקב אחריי בפייסבוק יודע שאני חזרתי מחול והבאתי את החומר הזה, הלקה הזאתי, שאפשר לקבל אפקט מראה לגמרי. ובניגוד לזה שהיצרן מדווח על העמידות במים, אני הלכתי קצת יותר קדימה ורוצה לבדוק את הציפוי הזה בסביבה הרבה יותר אגרסיבית, בחומרים כימיים. הביתים בעצם, אני פה הכנתי כמה כאלה, שכנראה כל אחד יש לו בבית את זה, ונבדוק איך החומר הזה, הציפוי הזה, השכבה הזאת לקה עומדת בסביבה הזאת. בואו נתחיל מזה. מה זה? זה ניקוי שמשות. רואים את זה עכשיו? הנה. אוקיי. זה אחד. שתיים, אני אקח, מה זה? אקונומיקה. שפריץ פה אקונומיקה. אוקיי. הלאה. טוב, אני רק פה למטה. נשים את זה, זה לא ירטיף. אוקיי, מה יש לנו פה? יש לנו פה מסיר אבנית. נשפריץ גם מסיר אבנית. נראה איך הוא עומד בזה. אבל תגידו שאני לא משוגע. לקחתי גם מסיר שמנים. וננסה גם איתו. אוקיי. נראה. עכשיו, אני אעצור את זה, אני לא מנגב את זה, אני משאיר את זה כמו שיש. אני רוצה לחכות עד שזה יתייבש לבד. אוקיי? ושזה יבש, אז אני אחזור, אני אצלם. איך נראה הציפוי הזה? מה קרה לו? קרה לו משהו? אם הוא טוב בזה. נחזור. טוב, חזרתי. עבר משהו כמו 15-20 דקות. נראה לי זה כבר לא בכל מקום, אבל כמעט הכל יבש. בואו נלך לשמש ונראה איך זה נראה. נשים את זה פה. קצת סמרטוט. תראו. וואו. כלום. הדבר הראשון, לא קרה כלום לו. בואו נראה עוד פעם. כן. לא שרף לו, לא השאיר את הסימן. לא פגע בברק שלו בכלל. זה היה לנו, מה היה לנו פה? ניקוי שמשות
אקונומיקה. טוב, ניקח את השני. זה היה בחומר יותר כימי, זה היה מסיר שמנים ואנטיקל, כן? מסיר אבנית. בוא נראה הברק שלו. כאילו כלום. תקשיבו, זה כאילו כלום. כאילו לא קרה לו כלום. לא מאמין. אפילו כתמים לא השאיר. ככה לא רואים. לא רואים ככה. שום דבר. שום דבר לא קרה לו. לא יאומן. החומר טוב. תוצאה. אפשר להשתמש עם החומר הזה במטבח מעל השיש אם לשים כאילו. אפשר גם כן בחדר רחצה, אבל לא צמודים למים כמובן. לא בפינות אמבטיה בקירות שצמודים לפינת דוש. שלא יהיה נגיעה ישירה של המים כמובן, כי אין יותר טוב מקרמיקה מפורצלן. אין. במשך הזמנים, כאילו שנים זה יש. אין יותר טוב מקרמיקה. הבדיקה עברה בהצלחה. תודה. כנראה הקדמתי קצת עם התוצאות. עכשיו אתם רואים את הסימנים. אז עכשיו אני רואה אותם. האקונומיקה, בדוגמה הזאת היה גם אקונומיקה, זה הצד של אקונומיקה. כנראה אקונומיקה נכנס בריאקציה עם הקריל, כי הג'ל, הלקה הזאת, היא על בסיס אקרילי. ואז שני החומרים האלה לא עובדים ביחד. וכמובן, אם הייתי מנגב את זה, זה לא היה כלום. אבל בגלל שהשארתי את זה, זה נשאר את הסימן, וזה כאילו שרף את הלקה, שכבה של הלקה. אבל זה לא נורא, כל זה ניתן לתקן. אני עכשיו אתחיל לתקן את זה. עכשיו, הדוגמה השנייה, אם אני לא טועה, הכל בסדר. כן, הכל בסדר. פסק דין. המסקנה שלי היא זו. הג'ל הזו לקה, הראו את התוצאות טובות מאוד בסביבות האגרסיביות. למעט כלור. ניתן ליצור קירות כל כך יפים במטבחים, שירותי אורחים, חדר אמבטיה, שבהם אין חשיפה ישירה או קבועה למים. חומר נפלא.